בישראל ישנם כ2,800,000 ילדים המהווים שליש מהאוכלוסייה. כאחד מכל שלושה ילדים בישראל חי מתחת לקו העוני. אחד מכל חמישה ילדים בישראל נפגע מהתעללות מידי מבוגר. בשנת 2015 נפתחו במשטרה קרוב ל-18,000 תיקים בגין עבירות כנגד ילדים. רק 20% מהפעוטות בגילי לידה עד 3 נמצאים במסגרות מפוקחות. מי שומע את קולם? מי עומד לצידם? מי פועל עבורם? המועצה הלאומית לשלום הילד דואגת להשמיע את קולם של הילדים בישראל מתוך עצמאות מוחלטת וללא תמיכה ממשלתית כבר למעלה מ-30 שנה. אנחנו נותנים מענה לכלל ילדי ישראל ובכל תחום אפשרי הקשור לילדים, שלומם, רווחתם וזכויותיהם. לאורך השנים אנחנו יוזמים, מקימים ומפעילים פרויקטים ושירותים רבים המשנים את חייהם של מאות אלפי ילדים בישראל. ייחודיות פועלה של המועצה היא בשילוב שבין פעילותה למען ילדים יחידים ובין פעילותה ברמת המדיניות, באופן המשיג שיפור בחייהם של מאות אלפי ילדים בישראל. מוקד פניות ציבור שהקמנו נותן מענה ליותר מ-12,000 ילדים בכל שנה. מעל 350 ילדים נפגעי עבירות מין ואלימות זוכים מאיתנו לליווי צמוד בהליכים משפטיים בכל שנה. מדי שנה כ-10,000 תלמידי בתי ספר יסודיים ברחבי הארץ לומדים על זכויות ואחריות בפעילות חווייתית של ניידת זכויות הילד. הקמנו תוכנית הדרכה ארצית הנותנת כלים לאלפי מטפלות ומפקחות בגיל הרך על מנת שיוכלו לזהות ילדים בסיכון כבר בשלב מוקדם ולמנוע פגיעה נוספת. יזמנו פרויקט ארצי למניעת תופעת טלטול תינוקות והתמודדות עם בכי של תינוקות. המועצה הלאומית לשלום הילד היא שותפה אסטרטגית במיזם מהלב למניעת התעללות בילדים. מרכז המחקר והמידע שלנו מוציא למעלה מ-25 שנה ברציפות את השנתון הסטטיסטי ילדים בישראל, ופרסם עד כה כ-80 ספרים וחוברות המשמשים עוגן להחלטות של אנשי מקצוע וקובעי מדיניות. אנחנו יוזמים, מגבשים ומקדמים חקיקה חדשה לטובת הילדים, ולא פחות מכ-90 חוקים ותיקוני חקיקה שהובלנו מופיעים בספר החוקים הישראלי. הצלחנו להפוך את עניין שלומם וזכויותיהם של ילדים מנושא שולי לנושא מרכזי. אנחנו מייצגים ומשמיעים את קולם של הילדים בישראל בהתמדה ובאומץ, כל יום מחדש, ומובילים שינוי חברתי משמעותי.